כבר, שבו. צהריים לכולם. חבר'ה, אתם בטח שואלים איפה אביגדור המאמן. אז קודם כל הוא פוטר, הוא שילם את המחיר של הביזיון בשבת. מה הביזיון? הצלחנו 4-0. וכמה אני אמרתי לנצח? לנצח 3. נו, הרסתם לי את הבטים. שכחו ממשכורת. איזה משכורת? אתה לא משלם את תחילת השנה, על מה אתה מדבר? נגמר הצ'קים, אין צ'קים, נגמר, אין צ'קים. אני גאה להציג את המאמן החדש של הקבוצה, אמנון בדיחי. שלום הזה רמה גבוהה. אהלן, אמנון, כבוד. אהלן. בבקשה, אמנון, הוא מתאים לנו בול. הוא מנוסה, הוא התקפי. הבן אדם בא לתת הנשמה. בבקשה, אמנון. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב. אני אמנון. מי שזוכר, עליתי שתי ליגות עם אורתודוקסים נחף. כמו שאני מתרשם ממכם, אתם לא פחות טובים מנחף. הכל עניין של אימונים. אז ממחר, אני מוסיף אימון צהריים. אמנון, אני לא רוצה להתערב. לא טוב מחר בצהריים, למה אני מזכיר את המגרש הזה לטסטים דו-גלגלי. אז תעשה משהו. אוקיי, סגור. טוב. אפשר גם אימון לילה. אימון לילה טוב, אמנון. אימון לילה טוב, אבל שלא יהיה בלילה. למה אין תאורה? זה העירייה. הם רוצים כסף על החשמל. המדינה השתגעה, נגמרה עלינו מערב פרוע. אם אתה צריך אותי, אני במשרד. בוא נתחיל בריצת חימום. ריצה, ריצה. עם הראש, עם הראש. אוקיי, אלכסונים, לסגור, קשר. תקשר אותו, תקשר. בלם, תבלם אותו. שבע, תתחלף עם הבלם. יופי. אמנון, ששבע ישחק בחוד. בצלי, בחיית, הבן אדם בקושי זז. בוא בין אחותי מותק. יאללה, לרוץ, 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 יותר לרוץ. תשע, לא לתפוס בחוצה. אמנון, זה בסדר שיתפוס בחולצה, למה שמתי בבית 4 פאולים, והפעם אני לא משחד את השופט, למה אין צ'קים, נגמר הצ'קים! טוב, בצלאל, רבי ורבא, תן לעבוד, מאז שאני פה נגמרה השכונה. שכונה? למי קראת השכונה? בא לי מאמן, תופס עליי תחת. חשב אני אוליגרך? אז הסברתי לו, בצורה עדינה, מי הבעל הבית פה? אתה קורא לי שכונה? מה זה אתה חושב שאתה נמצא בבריין מינכן? תפסת אמריקה, שותה לי כל המים מינרלים. לך יג'עלה יסחלה, ושלא תחשוב על פיצויים. יראה לך מה זה לעשות בלי שכונה, ביתר העזרא אומר לי. חברים, לא קרה כלום. נפרדנו בטר אמת מהמאמן בדיחי, אבל צריך להרים את הראש. יש משחק חשוב בשבת. שמתי עליו הרבה כסף. אז תהיו מקצוענים, תתאמנו על גולים עצמיים, בסדר? חוץ ממך ששה, תביא שתי חבר'ה, חסרים לי ידיים לפוקר. קומו, נו, קומו, יאללה! יאללה! תפסו לי אמריקה, יושבים! תנס כבר!